מסוכנות. זה הכינוי שקיבלו ברשתות 4 לוחמות מיחידה סודית ששמה לא ידוע לציבור. בשבועות האחרונים הגיעו לרשת מספר סרטונים, בהם רואים אותם מבצעות מגוון של פעילויות מבצעיות כנגד גורמים פליליים במספר ערים שונות בארץ. אפשר לראות אותן מפעילות אמצעים לא שגרתיים ומידה לא מבוטלת של אלימות, בעודן מטפלות בגורמים אזרחיים ואולי גם ביטחוניים. הפרסום הפתאומי הוביל למתחים בין הלוחמות ועורר משנה זהירות אצל אותם עבריינים שאחריהם רדפו. הלוחמות הסתבכו במבצעים עם תוצאות פחות מוצלחות, והמידע הכי עדכני שיש לנו הוא שהן רבו, ורק הן יודעות אם הן תמשיכנה לפעול. אבל רגע, בואו נתחיל מההתחלה. מי הן מסוכנות? איך כל זה התחיל? ובכן, אנחנו לא יודעים עוד את הכל. אבל בינתיים בואו נחזור ל-2020. בצילום ישן שהודלף לאחרונה, אפשר לראות את 4תן, לי, אלה, מיקה ודונה, שהן במשהו כנראה אחד מהאימונים הראשונים שלהן. כשראינו את האימונים הבנו שמדובר בפעילות ממוסדת ומתוקצבת, מה שהוביל אותנו לשאול, למי היחידה הזאת שייכת בדיוק? מהמשטרה נמסר לנו שזו חד משמעית לא פעילות משטרתית, מה שמסתדר עם העימותים שלהן עם שוטרים, אבל לא עם שיתוף הפעולה שלהם עם שוטרים בחלק מהמבצעים. מה שגרם לנו לחשוב שאולי מדובר ביחידה שמופעלת על ידי צה"ל או השב"כ. פנינו למשרד הביטחון, אבל הם לא רצו להגיב בנידון. אז עדיין לא ברור לנו מה זאת היחידה הזאת, אבל חכו שתשמעו על הרקע של הלוחמות. זה עוד יותר מסקרן. אלה סבטלוב, בת 28. יש לה רישומים פליליים על תקיפה וסחר בסמים. שאלנו קצת בטלגרם ושמענו מגוון סיפורים על מקרי אלימות בהם הייתה מעורבת. אם כי קשה לאמת את הסיפורים הללו באופן רשמי. דונה מדיצ'י, בת 27, שירתה בתפקיד סודי במערך הסייבר. היא פעילה ברדיט ובדארק ווב, ולכאורה מתפרנסת כהאקרית לפי מה שהמקור שלנו מסר. מצאנו מי ההורים שלה, אבל הם לא קשורים, אז כמובן לא נחשוף אותם. כששאלנו עליה ברדיט, שם המשתמש שלנו נחסם, והיא מחקה כל זכר למשתמש שלה. לי לוי, בת 25, שירתה בעוקץ. יש לה רישום פלילי מאוד טרי, שבו היא לכאורה הרסה ציוד במשחטת בשר, משביתה אותה ליותר מחודש. והיא ללא ספק רואה את עצמה כפעילת זכויות חיות. אימה הייתה פסיכולוגית של השב"כ, והייתה מנהלת בחברת כוח אדם שעבדה בשביל שירותי הביון בסין. ייתכן והדברים קשורים. מיקה בן דוד, בת 28, יש לה רישום פלילי ארוך ומגוון, עם 4 אישומים נפרדים בגידול למטרות סחר. הצלחנו ליצור קשר עם אדם שטען ברשת כי הוא בן זוגה לשעבר וכי התגוררה עמו במשך 3 שנים. והוא הגיב לנו, עזבו אתכם, היא משוגעת וחברות שלה עוד יותר. הן לא יודעות לאן הן נכנסו, ואתם לא יודעים מה אתם עושים. לא כדאי לך שאלה תדע שאתה עוקב אחריה.
אז איך 4 נשים צעירות עם עבר פלילי מגיעות להיות לוחמות ביחידה סודית? השמועה אומרת שמדובר בסיטואציה ייחודית, שבה שופט דן אותן למאסר על תנאי, והתנאי הוא שהן יעבדו בשביל משרד הביטחון, מה שכביכול מסביר את המסתורין שאופף סביב היחידה הזאת. קשה לנו לעמוד את אמינות המקור, ועל אף שזה נשמע מעט מופרך, קשה שלא לראות בזה את ההסבר ההגיוני לסיטואציה. המקור המשיך והוסיף, שמטרת היחידה היא לאפשר למערכת הביטחון ולמשטרה גישה לפעולות ללא צווים או רגולציה, על מנת לפגוע בהתנהלות עבריינית שהייתה מעבר להישג ידה. את ההדק, לא למהר. אז אנחנו נראה אחר כך. איפה שאת מכוונת, איפה שהצלב נמצא, שם את צריכה לסחוט לאט לאט את ההדק. אז בואו נתחיל לזכור מה אנחנו יודעים על הפעילויות שלהם. המבצע הראשון שאנחנו נדבר עליו הוא כנראה אחת מהפעילויות הראשונות של היחידה. אנחנו מסיקים את זה מהאופי החוקר והליווי המשטרתי הצמוד. למיטב ידיעתנו, הסרטון מתעד איתור של מנהרה תת-קרקעית המשמשת לסחר בבני אדם. אם תשימו לב, ניתן לראות כאן בבירור את הסמל הבא. סמל שמזוהה על ידי ה-FBI כסימן היכר של פדופילים, המקושר לסחר בילדים למטרות מין. בנוסף, ישנה קסדת אופניים, שייתכן ששייכת לאחד הקורבנות. הן מאתרות את המנהרה שחיפשו, וממשיכות דרכה למה שנראה כמאורת מסתור של אותם פדופילים. במבט ראשון המקום ריק מאדם.
מה זה? תראי לי מה מצא. שולחן בכיסאות. יש פה גם כתמי דם. אנחנו מנחשים שזו פעילות ראשונית שלהן, כי אפשר לראות אותן בבירור, פועלות בצורה לא מקצועית ומזהמות זירת פשע, במקרה הזה כתמי אדם. אמנם קשה להבחין, אך היחידה נתקלת בקטין שלפי מראית עין היה שבוי במקום. מכיוון שהחוטפים אינם בסביבה, הן מחלצות אותו במהירות ולוקחות אותו למקום מבטחים. תגיד רגע את הפנס? בסרטון הבא אנחנו רואים מעצר יחסית פשוט, שבו הלוחמות משתלטות על קבוצה של צעירים החשודים בסדרה של פריצות לבתים ובחלק מהמקרים גם בהרג של בעלי חיים. קיבלנו מידע לפיו זה התרחש בחדרה. לאחר בירור שלנו עם השירות הווטרינרי, התברר שאכן היו מקרים רבים של הרעלת כלבים באזור חדרה. עוד ניתן לראות את דונה, שעוצרת לבדה צלם, שהפיץ ברשת תמונות עירום של דוגמניות ללא הסכמתה. אנחנו מנחשים שהקישור של דונה לפעילויות רשת הוא זה שהוביל אותה לבצע את המעצר לבדה. בסרטונים הבאים אנחנו רואים אספקט נוסף של היכולות של מיקה, בעודה מתאמנת באקרובטיקה ומאוחר יותר משיבה מפתח לאישה במצוקה. על הגג האדום? אני אביא לך את המפתח. תשמי, הכל בסדר. במקרה הזה, זוהי אינה פעילות מבצעית, אלא פשוט התקלות בגבר אלים שזרק לאשתו את המפתחות ותקף אותה. למזלה, הלוחמות שלנו, שהיו לא בתפקיד, עברו בדיוק במקום והבריחו אותו משם. איגור מז'ינסקי הוא הבעלים והמנכ"ל של חברת אופשנרי, חברת NFT ישראלית הממוקמת בבוקרשט. בבית המשפט יש נגדם 55 תיקים פתוחים, מתוכם 34 על הונאה, גנבה ומרמה. איגור נאלץ לברוח לארץ בגלל אותם עניינים משפטיים, ומאז העביר את מרבית הפעילות שלו בלהתמקד בלהונות לקוחות ישראלים. מוכר להם NFTs חסרי ערך במחירים מופקעים, ומשכנע אותם שמדובר בהשקעה. כמובן שזו תרמית, והוא גרם להרבה משפחות לאבד את החסכונות שלהם. אחד מהקורבנות שלו בארץ לא עמד בלחצים הכלכליים, ושם קץ לחייו. מקורות מסרו לנו שהוא היה מתגורר באותו בניין עם מיקה, והקשר האישי שלה למשפחתו הוא שהוביל את היחידה להתמקד בפעולה מיידית נגד איגור. המעצר התבצע במסיבה, שאיגור ערך לרגל פטירתו של העד המרכזי במשפט מולו ברומניה. מה נסגר?
סביר שמדובר בפעולה לא מתואמת עם המשטרה, כי החוגגים הזמינו שוטרים שהגיעו לעצור את הלוחמות ולא את איגור. בחלק מהמקרים ניתן לטעון כי הפעילות שלהם לא בהכרח תמיד מוצדקת. כמו במקרה הזה, בו הן משתמשות במידה לא סבירה של כוח כדי לעצור מי שהתברר לנו כאדם לוקה בנפשו, שהיה מאושפז מספר פעמים במוסדות לבריאות הנפש. אבל גם אם כן, זו לא עילה על השימוש שאלה עושה פה בנשק קר. ושוב, השימוש המוגזם שלהן באלימות מסבך אותן, שהן נעצרות על תקיפה של פדופיל שמואשם באונס. ייתכן שהשכן שמביט מהמרפסת הוא זה שהזעיק את כוחות המשטרה לזירה, שראה 4 נשים חמושות תוקפות את מי שלמראית עין הוא אזרח תמים. לי מקבלת פה מידה של אמון מהשוטרים כנראה, כי הם מאפשרים לה לסייע בטיפול בפצוע. בואו נמשיך לסרטון, שהוא כנראה תוצאה ישירה של ההדלפות בטיקטוק. לפי השמועות, משתמש ברשת איתר את הלוחמות ופנה להן לעזרה לגבי כלב שבעליו מתעלל בו. פה, כנראה שמדובר במערב כפול לעבריין שמבצע תרמיות, כשהוא עורב עם האופנוע שלו בחניונים באזור גבעתיים ורמת גן. מחכה לנשים מבוגרות וסוחט מהם כספים בטענה שקרית שפגעו בו עם רכבן. היחידה כנראה ביצעה עליו מעקב וחיכתה שהוא יפעל לפני שהפגין הנוכחות. מה יש שם? יש לנו פה בקטע הבא, אנו רואים עוד פעילות מחקר של היחידה. לאחר שקיבלו מידע על מיקומה של עוד מנהרה סודית המקושרת לטקסים סתניים. אפשר לראות שהן בהחלט מאתרות שאריות של טקס כלשהו. לפי סמל הפנטגרם, אנחנו יכולים לנחש שמדובר בפעילות של כנסיית השטן. הדם על הרצפה מותיר אותנו לטעות האם מדובר בטקס קורבן כלשהו. ייתכן שאפילו קורבן ילדים למען אדרינקרום. אמנם זה נפוץ למצוא גלימות ומסכות באתרים כאלה, אך מה שבהחלט לא נפוץ זה איברים קטועים. וואו.
בוא נצא. בסרטון הבא, מיקה בן דוד מתמודדת לבדה עם גבר שלכאורה ניסה לגרום לה לצרוך סם אונס. היא לא בתפקיד פה, והקלות שבה היא משתלטת עליו מציעה שהוא גבר חלש מאוד פיזית או תחת השפעת סמים קשים. לפי שמועות בטלגרם, הסרטון הבא מקושר לניסיון פיגוע בסמוך לאצטדיון סמי עופר. החומרים הללו, בהם המשטרה נראית שהיא משתפת פעולה בבירור עם היחידה, הם אלה שגורמים לנו לחשוד שמדובר ביחידה סודית המופעלת על ידי משרד הביטחון או השב"כ. בואו נבחן את המקרה הבא, שמגובה בעדות שתכף נשמיע לכם. מדובר בזוג הורים שהגישו תלונה במשטרה כנגד הגננת של הבן שלהם על התעללות בקטין. הגננת מגיעה עם מי שהם עבריינים מקומיים כדי לאיים על הזוג שיבטלו את התלונה. גועל נפש האישה הזאת. לא להאמין מה היא עושה לילדים. איפה אנחנו חיים שהבן שלי חוזר עם סימנים כחולים מהגן? מזל גדול שהבחורות האלה עברו באזור. ובושה למשטרת ישראל שהן צריכות לעשות את העבודה שלהן. בהתרחשות הבאה, סביר שהלוחמות נתקלו בהתנגדות באש חיה מאת גורמים עוינים וחמושים. ההתקלות, ככל הנראה, הובילה לפציעתה של מיקה, שמובלת פה לפינוי ברכב אזרחי. לא צלם! התקריות מתחילות לקחת תפנית אלימה יותר. שמחוץ למקלט לנשים מוכות, דונה מדיצ'י מחשמלת בשוקר גבר אלים שאיתר אישה מסתתרת ממנו במקלט. באשדוד, הלוחמות הורידו מהכביש נהג שיקור והחרימו לו את המפתחות. הנהג הגיב בכעס, ובאופן צפוי אלא מצא פתרון מיידי ואלים לסיטואציה. קבל אותה, אשכרה באה אליו זאתי, תראה אותה באה אליו. הפעולה הבאה מבוצעת בצורה הרבה יותר מקצועית, כשהלוחמות מצליחות לנטרל סיטואציה נפיצה ולהציל כלבים ששומשו לקרבות לא חוקיים מבלי להגיע לעימות אלים. די אחרי את העולם. עוד סרטון, בו היחידה מגנה על אישה מוכה ומסתתרת מבעלה במקלט. הגבר הגיע עם שני חבריו כדי לקחת אותה בכוח מהמקום, אך למרבה המזל, הלוחמות היו במקום כדי לעזור. ניתן לראות עד כמה האישה נסערת ובמצוקה. הסרטון הבא הגיע אלינו דרך קבוצה של אזרחיות מודאגות, שביצעו מעקב לאורך השנים על מקום הימצאם של רוב הנאשמים שזוכו מעבירות בתקרית האונס באיה נאפה.
אותה קבוצה פנתה ללוחמות בבקשה שיפעלו במישור הפיזי נגד אותם גברים שלכאורה ביצעו מעשה אונס ויצאו חפים מפשע. מה קורה פה? ארגון להבה פתח בהפגנות חוזרות, השחתת רכוש ופעילות אלימה כנגד מתנ"ס המזוהה עם הקהילה הגאה ביישוב קהילתי בשומרון. לאחר מספר מקרי הטרדה, מנהלת המתנ"ס יצרה קשר עם היחידה וביקשה סיוע בטיפול במפגינים האלימים. שב"ח, שתכנן לבצע פיגוע, מנוטרל ביעילות ונעצר בזריזות על ידי לוחמות היחידה שהגיעו למקום בהתראה קצרה. אוקיי, יש קבוצה של בנות שקוראות לעצמן מסוכנות והולכות ועוצרות כל מיני אנשים לא טובים ומעלות את הסרטונים האלו לרשת. מישהו בשם רן? מכירים מישהו בשם רן? חבר של סיימון לבאייר? אף אחד לא עונה? עכשיו, הם עושים דברים טובים לפעמים, למשל עוצרים בן אדם שנוסע שיקור, שגם אם זה פייק עדיין זה מסר טוב. אממה, הם העלו היום תמונות מוזרות לאתר שלהם שנראות טיפה יותר רציניות ואנשים התחילו להילחץ מזה. בתמונה הזאת שאני לא יכול להראות כאן, הפרצוף של הבן אדם לכיוון הרצפה כשהיא עומדת עליו. הם מעלים גם את הסרטונים שלהם לאיזשהו אתר מפוקפק ואנשים חושבים שיש כאן איזשהו משהו מאחורי זה. מסוכנות! סרטון לטיקטוק. מה הכפרה? אתה רוצה לעשות ריקודים? היי, אדוני, תפסיק צלם. תפסיק צלם. מה שטויות? למה שהוא יצלם ואחרי זה יעלה את הסרטונים שלי לטיקטוק? בסדר, אז תכתבו. סרטון זה, אשר הגיע מהטלגרם, מבהיר את דעתן של הלוחמות לגבי הפרסום החדש שלהן. אמנם מיקה נראית מרוצה מתשומת הלב, ככל הנראה שלאלה חשוב לשמור על האנונימיות בפני הציבור. למה הוא צלם אותי? למה שהוא יצלם אותי? הפרצוף שלי לא ציבורי, זה הפרצוף שלי. היחידה מצאה קצה חוט המקושר לארגון סחר בנשים, כשניטרו גבר שלכאורה עוסק בייצור דרכונים מזויפים המשמשים להברחת נשים אוקראיניות לארץ. מה זה? המעצר הניב מידע שימושי ככל הנראה, שהוביל את היחידה לפעילות מדויקת, בה הצליחו לחלץ צעירה הנפלה קורבן לאותם עבריינים נלוזים.
המבצע המשיך, מעצר של עבריין ישראלי המתגורר באומן, שלפי השמועות, אחראי על הצד האוקראיני של האופרציה. הפעילות הנרחבת של הלוחמות הובילה אותן אל סרסור, שבאותה עת האמינו שהוא עומד בראש הארגון המבצע את הסחר בנשים. באחד הסרטונים האחרונים שהגיעו לידינו, הלוחמות מאתרות את מקום המסתור של הארגון בו שבויה נוספת, אך למרבית הפתעתן הן נתקלות במערב ונאלצות לסגת. אני מדברת אליך. שנייה, אתה יכול להסביר לי איפה היא ולשחרר אותך? פשוט מאוד, איפה היא נמצאת? היא בחדר, תודה רבה. בחדר? בחדר? אמא שלכם, תשלמו את זה ביוקר. פה? מה זאת? הופה! שלום, שלום! אנחנו רואים פה! יאללה, רגע, זה קל? מה תקרה שתרקו אצלי בסוף? יאללה, תורידי! תורידי את האקדח! בואי. נגמר הסיפור. מה חשבתם שיקרה פה עכשיו? מה חשבתם? האקדח שלך, מספר 2. הופה! תן לי הרבה הורידי את היד. יש לנו 10 שניות להתחפף מפה. תביא אותה. 2. בואי. דקות. 5. 4. 3. בסרטון הבא, שהוא כנראה הסרטון הראשון שדלף לרשת, אלה, בלבוש אזרחי, מנסה לאסוף מודיעין על תרמית אשראי הקשורה לסיימון לוייב לכאורה. אך זוהי רק ההתחלה. בשם רן? מכירים מישהו בשם רן? חבר של סיימון לוייב? אף אחד לא עונה? לא מכיר אותו, לך לתוך הספר. לאחר מעקב אחרי רן, שותף לכאורה של סיימון לוייב, בתרמית המתמקדת בהונאה באמצעות כרטיסי אשראי, הלוחמות איתרו ראיות חותכות המפלילות את המעורבים בדבר. היי, לא לגעת. השוהים במקום, שכנראה מקורבים לרן, ניסו ללא הצלחה להתנגד ללוחמות.
זוכרת את זה? עכשיו את גיבורה גדולה. נראה אותך. לאן הוא רץ? לאן? בואי, יאללה, בואי. ראיתי אותו פה, כן, תשמרי על הדלת צערה. את שומעת משהו? אלא ראיתי אותו לא פה, נכון? הנה הוא! מה? שמעתי משהו. יואו! דונה, תני לו! טוב, רגע. דונה, אנחנו לא מקסימות! דונה, מגיע לו הרבה יותר, נו בשביעת. מגיע לו הרבה יותר. טוב, לכי תביא את הציוץ. זה תביא. אני הולכת, תביא. נגמר הסיפור שלך, אתה שומע אותי? לא, שום דבר. זה מה הסיפור? יותר מדי שלא מסתכל. דונה, אל תביא אותה. שום דבר. דונה, זה ממש לא יותר מדי. לא יודעת מה הוא עושה? אני יודעת מה הוא עושה, אני לא מגינה עליו. בנות, אנחנו נסתבך. היי, די, מספיק, עזבו אותו. שישאר על הרצפה וזהו. בנות, שמעתי משהו. כחלק מפעילות המשכית נגד בעל המקום, היחידה ביצעה מרדף המסתיים כאן בחדר כושר. הלוחמות עצרו את החשוד במשהו ללא ספק אובדן שליטה ושימוש באלימות פיזית מופרזת. תודה. שאתה הולך לראות את השם שלך, הבנת? מידע שהוציאו מבעל המקום הוביל אותן לגלות ששני הארגונים אחריהם רדפו. זה העוסק בסחר בנשים וזה העוסק בתרמיות אשראי, שניהם מתנהלים בכפיפות לעבריין בשם שחר, שהצליח לחמוק עד כה מעיניהם של המשטרה והשב"כ. הלוחמות שבו למקום על מנת לאתר את שחר, אבל היא זו שדווקא המתינה להם. לאחר שנמלטו מהמקלט, הלוחמות אותרו על ידי העבריינית בפארק. שם התרחש מאבק קצר בו ידה של שחר יצאה לעליונה. לפי המידע שיש לנו, זה השלב שבו לי הגיע להציל את חברותיה ליחידה ונקלעה לקרב חרבות עם שחר.
לסיום, הסרטון האחרון שדלף עד כה של מסוכנות מראה אותן ללא מיקה, בלי שיתוף פעולה מהמשטרה, שהן רבות, ובלי שיהיה ברור מה יעלה בעתידה של היחידה. מה הקטע? עוד 5 דקות תתראה הרי בתחנת משטרה, נכון? אז למה? באמת, איזה שטויות. טוב, גם מה אתה חשוב גם? תעמדת על זה, אל תשקר. רויה גם לילה טוב. לילה טוב לרר, אז לאחרונה חבורה של נשים העלתה לטיקטוק סדרת סרטונים שבה הן סוגרות חשבון עם כל מה שנראה כמו פושעים, מטרידים, סוחרי נשים או כל מי שנקרא בדרכם. כן, אז הסרטונים האלה שעלו גם בטיקטוק וגם בכל מיני אתרים מוזרים וביוטיוב העלו הרבה מאוד סימני שאלה, שיש פה באמת קבוצת בנות שלוקחת את החוק לידיים, אבל חלק הטילו ספק שאולי מדובר בקמפיין או סדרה.